לא. אמינת המחוזית זה כותב לכות הרבה על התפילה בחינת דין. בשתי שאלות אני לא. התפילה רבנו כותב בפתאום מורן שעסיק רחה בעולת אותה. אבל התפילה דין של הצדיק, אז כאילו היא נתקעת לה. וגם דבר ראשון, כאילו, מה זה אצל האדם הפשוט, כאילו, התפילה בחינת דין שעסיק רחה בעולת? לא אצל הצדיק. כן, פעם, לפני הרבה שנים למדנו את זה. זה מאוד מאוד עמוק, זה באמת נקודה מאוד יסודית ומאוד עמוקה, התפילה בבחינת דין. התפילה, שם רבנו אומר, בתורה הזאת, רבנו אומר, עיקר התפילה רחמים ותחנונים. אנחנו באים לבקש מהקדוש ברוך הוא. איך המציאות האמיתית שנבקש מהקדוש ברוך הוא? אם נסתכל בפנימיות. אנחנו... זאת אומרת, התפילה המתוקנת היא שאנחנו באים בהכנעה לקדוש ברוך הוא. שאנחנו מכירים, לא מגיע לנו כלום, כמו שהרב שלום תמיד אומר. ואנחנו נכנעים ומתבטלים לקדוש ברוך הוא, ומתוך מצב, לא של איזה, שיש לנו איזו הקפדה, איזו טענה לקדוש ברוך הוא. אפור, יש לנו הכנעה. אנחנו כמובן שנותן לנו במתנת חינם, כמו שמשה רבנו אומר, והתחנן, מתנת חינם. זה נקרא התפילה המתוקנת. תפילה בבחינת דין זה שבתוך הנפש שלנו יש לנו טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. כי זה כל הבירור. ההמתקה שכל הדין בעולם זה שעדיין נשמות ישראל כועסים על הקדוש ברוך הוא. כביכול אנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא. מה זה הכעס הזה? ברגע שאדם לא שלם בשמחה ובאהבה, לקבל בשמחה ובאהבה את מה שעובר עליו, הוא בעצם מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה מניק את העולם? למה, יש לך, חסר לו כסף כל חודש. הוא אומר, מה, לך הבעיה לתת לי עוד $1,000 כל חודש? מה הבעיה? מה, לך הכסף, לך עזב, לך הכל. תן לי עוד $1,000 כל חודש. מה הבעיה? אז יש כזה בחינה שהנפש לא מקבלת את הנהגת הקדוש ברוך הוא, מתווכחת איתו, טוענת כנגדו טענות. זה נקרא שהתפילה היא בבחינת דין. היא לא בבחינת הכנעה שלמה לקדוש ברוך הוא, אלא היא בבחינת דין עם הקדוש ברוך הוא. אז אמן אומר, בגלל שיש דין, אז עשית רחה בולעת את התפילות האלה. אז זה הדין, זה הבחינת הדין שלנו. אז יש בחינה אצלנו, אז הצדיק אמרנו מה שאמרנו, שהוא יודע, הוא בכזה שלמות של הכנעה, שהוא בבחינת מים, מידתו היא מים של הצדיק, והוא לגמרי מבוטל, ובזכות גודל הביטול שלו, הוא עולה לשורש כל הדין. שזה ברשע דלויט ידע, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, בעצם אתה עשית את הכל, וזה הדין הכי קדוש בעולם. זה התפילה בכלל הדין של הצדיק. אצלנו, איך זה שייך אצלנו? אצלנו זה שייך שאדם עובר איזשהו צמצום. והוא נלחם לקבל את זה באהבה. אבל בסדר, אז רצו ושוב. אבל הוא כל הזמן נלחם. לדוגמה, נניח שיש לאדם איזה קושי ברוחניות. הוא מרגיש שהוא מאוד מאוד משתוקק ללמוד. וכל הזמן הוא מרגיש מניעות, אז הוא נלחם כל הזמן, והוא מבקש מהשם, וכל הזמן הוא מרגיש מניעות. כל הזמן נמצא באיזשהו שיחה והתמודדות עם הקדוש ברוך הוא על הנקודה הזאת. אז פעם הוא נכנע, פעם הוא לא נכנע, וככה עובר זמן, אבל הוא לא מפסיק לרצות, הוא לא מפסיק לחשוף. ואז המהלך הזה, כל פעם מביא את האדם לבקשה יותר ויותר בפנימיות שלו. עד שיש שלב מסוים שכבר מהנשמה, מעומק הנשמה שלו, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? כל החיים שלי זה התורה, ואתה לא נותן לי את התורה, מה אתה רוצה ממני? וכשהוא זוכה לצעוק את הצעקה הזאת, להגיע לנקודה הפנימית, מיד הקדוש ברוך הוא כביכול מתבטל, הוא אומר, הכל בשבילך עכשיו, קבל את הכל, זהו. הגעת לנקודה הפנימית ביותר, שאתה צודק, אתה צועק אליי מצד הנשמה שלך. זה לא צדק, לא עכשיו שאלה, פה אין שום כתרוג על ה... זה תפילת בבחינת דין קדושה שלנו. למה? למה? למה זה... למה זה... זה התפילה הזאת מתקנת את הכל? כי... למה אנחנו רוצים ללמוד? בוא נתבונן בזה. למה אנחנו רוצים ללמוד? יותר... כי השם רוצה. אתה בראת אותנו. בעומק עומק הדבר, אתה בראת אותנו שכל החיות שלנו זה התורה. אז מה אני מבקש ממך? אני מבקש לך את מה שאתה בראת בי. אבל בהתחלה אנחנו עוד לא משיגים את זה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, באמת, תעזור לי ללמוד תורה.
בד בבד, אנחנו ככה אומרים מהצד, אבל גם שיהיה גם מרצדס. אתה יודע גם, שיהיה סטייקים טובים, שיהיה עוגות קצפת. אנחנו רוצים את זה ביחד. ביחד, כן, זה יחד. אנחנו גם לא מבינים מה הבעיה. מה הבעיה? הפוך, אין לי מרצדס, אני אשא לשיעור תורה. אני אשא יותר מהר לשיעור תורה. ויהיה לי גם יישוב הדעת. אתה יודע, אתה רק, אתה יודע, היום המרצדס, אתה יודע, מישהו אמר לי, שעכשיו זה, אתה יודע, אתה נוגע שם, אתה מגע, ואתה מפעיל את הכל. עכשיו הולך להיות כזה מרצדס שאתה תדבר. מרצדס, תפתחי את הדלת. פתאום, תשאו, כל האורות נפתחים, הדלת נפתחת. אתה אומר, דברי איתה. אבל האדם אומר, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע איזה יישוב הדעת יהיה לי להגיע ככה לשיעור תורה? לא מתאמץ, המרצדס עושה את רצוני, המסגד, הכל. אני רק אגיד למרצדס, תפעיל את המסגד הכי טוב שיהיה. זהו, אתה לא צריך לגוע בשום דבר. מה? פחות ביטול תורה, ובאים עם גדלות המוחין, לשיעור. אנחנו בכלל לא מבינים מה רע בזה. עדיף שיבוא משיח כבר. אז זה עדיין מעורבב, זה עדיין מעורבב. אבל מה הקדוש ברוך הוא עושה? אז הוא מביא לנו מניות, מניות, והמניות, לכן רבנו אומר, העיקר, אל תפסיק לבקש. כי רבנו ראה את המהלך, שצריכים לעבור דרך ערפל, דרך הסתרות, דרך מניות, וכל פעם שאנחנו ממשיכים לבקש, כל פעם שאנחנו מבקשים, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מה זה עושה? כל פעם זה מגיע לנקודה יותר פנימית בנשמה שלנו, בתוכנו. זה בעצם מגלה את הנשמה. זה פתאום האדם בחודש הראשון הוא רוצה שיעור תורה עם מרצדס. בחודש השני הוא מוכן לרדת ל-BMW. בחודש השלישי הוא מבין שגם עם רנו חדשה הוא יכול להגיע לשיעור. עד ש... חשמליות, לאן? לא, לא. לאן, באמת לאן להגיע? להפשטה... שאני לא צריך כלום חוץ מהתורה, שאני באמת רק צריך את התורה. כל החיות, זה בלבול דעת. זה על ידי, ואז האדם מגיע לצעקה הפנימית של הנשמה שלו. שאומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה רק אותך, אני רק רוצה את הלימוד תורה. וזה נקרא שהתפילה בבחינת דין ששייכת אצלנו. שמרוב מה שעובר על האדם מניות וצער ואיסורים, ואדם ממשיך להתעקש, ממשיך להתעקש ולהתעקש, הוא לא... אז לכן רבינו אמר, אל תשברו רק. כי כל הנקודה היא, תצטרכו לעבור מסכים. זה התיקון של הנשמות של הדור האחרון. אין ספור מסכים, זה רבינו אומר אחר כך 1,000 פרסאות. פרסה זה מסך, 1,000 מסכים. בין הזכר והנקבה, בין התורה לבינינו. וכל פעם שאנחנו צועקים, אנחנו מגיעים לנקודה יותר פנימית בתוכנו, עד שהאדם יגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין מה אתה רוצה ממני. אתה בראת אותי שאין לי שום חיות, רק התורה. לא רוצה שום דבר. אז זה כבר בא, יש בזה שמץ של טענה. אבל זה הדין. אבל זה הדין שהופך את הכל לטובה. למה? כי האדם הגיע לנקודת האמת הפנימית שלו. אני מבקש ממך את התורה, אני מבקש לך את הקדושה, לא בשביל שום דבר, כי זה החיים שלי. זה כמו שאדם מבקש אוכל. אדם אין לו מה לאכול, כדי לחיות הוא צריך אוכל. הוא לא מבקש אוכל עכשיו שהוא יהיה חשוב. שתראו מה אני אוכל, תראו איזה מאכלים יש לי. הוא מבקש אוכל כדי לחיות. צריך לבקש את התורה כדי לחיות. מה? זה קורה ממילא. זה קורה ממילא. שנייה, רק שנייה. אין מספרים על שאלות, זה בעיה. אני בא, אני שנייה. מצד אבל איך הוא צריך למשוך את עצמו לצפילה בתחבונים וכמה שפחות טוטוני וזה בדיוק, וזה אז יבוא, בדיוק, זה אז יבוא. אנחנו הפוך, העבודה שלנו זה בפנימיות זה לבוא להשתדלות כמה שפחות להקפיד על הקדוש ברוך הוא. זה התיקון השלם של האדם, זה הביטול, עבודת הביטול זה שלא נקפיד בלב על הקדוש ברוך הוא. מה כמובן נקפיד בלב? לפעמים אין אוכל חם, והיא לא שמה מלח, לפעמים היא קיבלה אותנו בצורה כזאת, והוא רחור, יחפר עבוד, השם יסלח לה בכל העולמות, על איך שהיא קיבלה את עוד מעלתנו. ואחר כך החבר לא מבין אותנו, והבעל הבית לא מבין אותנו, ולא... זה טענות, כל זה טענות, כל פעם להמתיק את זה, המתקה אחרי המתקה. הצדיקים, כל מיני, העבודה שלהם הייתה שלא יהיה להם שום הקפדה, שום הקפדה. ואז זה נקרא שהם עובדים על בחינת, זה נקרא עבודה בבחינת מים. שיפחי ליבך כמים נוכח פני השם. לבוא להכנעה שלמה, וכשהצדיק, ככל שאדם יותר מגיע, עובד יותר על זה ורוצה את זה, משמיים יביאו אותו
פתאום למצב של דין. אבל זה כבר יהיה דין אחר לגמרי. זה יהיה דין שבא אחרי הרבה הכנעה, ואז הדין הזה ממתיק את כל הדינים. אתה בטוח? זה התפילה בבחינת דין. מה ששייך אצלנו, זה שאנחנו עובדים על ההכנעה, והקדוש ברוך הוא יקפה, הוא יביא אותם למצב שלא נוכל להיכנע. ונצעק צעקה, והצעקה הזאת תהיה מצד הקדושה ולא מצד הזה. למה? כי זה, כי אם אדם עושה את כל ההשתדלות שלו ומשתדל כן להיות בבחינת הכנעה, ופתאום הוא לא הצליח להיות בבחינת הכנעה, פתאום הוא צעק צעקות. אז אדם יצעק את הצעקות האלה, הקדוש ברוך הוא צעק את הצעקות האלה. הקדוש ברוך הוא העביר דרכו, דרכנו מעביר את ההנהגה שלו. זה כביכול שאדם פתאום אומר, די, אני לא יכול לסבול, ויתחיל לצעוק על העץ הרע, או לא משנה, על כל מיני בחינות, זה צעקות שהקדוש ברוך הוא צועק על הסמך מהם. בראתי אותך, מה אתה עושה לי כל כך הרבה צרות בעולם? אז הוא מבטל את הדין בבחינה הזאת. הרב, זה חייב להיות דווקא צעקות חיצוניות, או שזה יכול גם צעקות פנימיות? לא, זה הרבה, עד רבה. בן אומר, בלכותי מורן, תורה היא חלק שני, שדווקא כל ההמתקה הזאת נעשית על ידי צעקת הלב. זה שהלב של האדם היהודי פתאום לא מסוגל כבר לסבול את ההסתרה. לא יכול לסבול, עד כמה? אבל כדי שזה יהיה מאוד מצד הקדושה, אנחנו צריכים לדעת, יש עכשיו מציאות של הסתרה, וכל פעם להסכים איתה, להיכנע לה, לקבל אותה, עד אותו רגע שמשמיים לא ייתנו לנו להיכנע. וזה כבר יהיה בחינת איזה, תיקון גדול מאוד. זה הרבה מצליח לבוא מהלב, אבל יכול גם לצאת בחזק. מה? אמרו, אתה צריך לצאת מבפנים, אבל זה עדיף שזה יצא כאילו מהכל, מהחזק, זאת אומרת. לא, העיקר שזה, ברגע שזה בא בדרך הזאת, זה הכל נעשה לתיקון. זה הכל נעשה בדרך של תיקון, שזה בא בדרך הזאת. באמת, זה תיקון העולם. אבל מה הייתה העבודה של הצדיקים? בפנימיות, נקודה הפנימית של העבודה של הצדיקים, זה הייתה להיכנס כל פעם לדין ולהסתרה יותר גדולה. ולהיכנע שמה. אז נכנעו במקום מסוים, אמרו לקדוש ברוך הוא, עכשיו תביא אותנו עוד יותר עמוק. זה התנאים הם היו עוסקים בתיקון העולם. כל תורת התנאים זה לעסוק בתיקון העולם, בפנימיות, כי הם היו אחרי חורבן בית המקדש. אז מה רבי עקיבא עשה? רבי עקיבא כל פעם נכנס יותר בעומק ההסתרה, יותר בעומק ההסתרה. וזה סוד עשרת הרגל מלכות. מה? ועד שרבי עקיבא אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את ההסתרה הכי גדולה. שיסריקו את גופי במסריקות של ברזל. למה אני רוצה לייחד את שמך שמה, במקום הזה? ואז הוא אמר, שמה ישראל, הוא עשה את השלמות של מדרגת השמיעה בהסתרה הנוראית הזאת, והוא מגלה לכל עם ישראל את התורה כל הדורות. כי כל התורה זה מרבי עקיבא. ולכן רבנו ארי אומר שעל ידי, הוא בעצם היה בשיא ההכנעה שאפשר להיות, נכון? מה יותר נורא, כזאת מיטה. של לסרוק את גופו במסרקות של ברזל, אנחנו יכולים להבין את גודל העינויים האלה, את גודל האיסורים, ושמה להגיד לקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדך. גם פה, הכל ממך והכל לטובה. אז אומר רבנו ארי, שבזכות ההכנעה הזאת, זה נתן לקדוש ברוך הוא כביכול את התפילה בבחינת דין הנוראית, שעד בעת משיח צדקנו, בכוח המיטה של רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא נכנס לתוך הקליפות ומוציא את הנשמות הכי קשות לתיקון. כל יום ויום. כל יום ויום עד ביאת משיח צדקנו מהעבודה הזאת של רבי עקיבא. זה כתוב בשער הכוונות. שיש נשמות שאין להם תיקון רק בכוח תפילת, רק בכוח רבי עקיבא. בעשרת וחבריו. אמרנו פעם שזה קרה, בתפילת שחרית אנחנו עושים את זה. אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. אז ראיתם, יש סידורים שכתוב לכוון על עשרת הרוגי מלכות, נכון? רבנו ארי אומר שבאין נקמות השם, אין נקמות הופיע, הקדוש ברוך הוא מוריד אור לעומק עומק הקליפות, שאי אפשר בכלל להיכנס לשם. הוא אין עוד מלבדו, הוא יכול לעשות הכל, אבל בהנהגת העולם, אי אפשר להיכנס לשם. רק בזכות רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות, הקדוש ברוך הוא מאיר אור לנשמות שנמצאות בקליפות הכי קשות ומוציא אותן. בתפילת שחרית. עד ביאת משיח צדקנו. למה? כי זה התפילה בבחינת דין. זה הבחינה שנכנסת לבית הבליה, שהיא באה כזה אחרי שלמות של הכנעה של רבי עקיבא, שהקדוש ברוך הוא הפך אותה עכשיו לתפילה בבחינת דין. לכן, התפילה בבחינת דין הקדושה, שבאה מצד הקדושה, זה בא אחרי עבודה של הכנעה של אדם. מה? לכן, בדיוק. כי ההכנעה, מה עושה ההכנעה לקדוש ברוך הוא? לא רצה הגיבור, אלא ההכנעה. כך כתוב בסיפורי מעשיות.
אז יש, הזכרנו את זה, קצת דיברנו, לא הערכנו בזה, בשבוע שעבר, שיש עבודה שנקראת בריאה יצירה עשייה. מה זה? זה שאדם מזכך את המידות, מתקן את עצמו. שלוש מדרגות, כן. כן, בדיוק, שלוש סוגי פירות. פירות. אז זה שהפרי הוא כולו קודש, זה מדרגת הבריאה. זה עולם הבריאה, נכון? אז אוכלים את כל הפרי. מה? כן. לא, יש שם מגרים וקליפה, אבל הם נאכלים. זאת אומרת, גם מגרים וגם הקליפה כבר הם מצד הקדושה. כי הבן הארי אומר שמה שנאכל בפרי זה מרמז על האלוקות שיש בבחינה הזאת. ומה שלא נאכל זה מרמז על בחינת האחיזת הרע שיש בדבר. התאומה. אז בעולם הבריאה זה כולו קודש. כולו קודש. אז מה זה הצילות? איזה פירות יש בהצילות? בצילות אין פירות. אין חומר, בדיוק. אז מה זה העלייה מבריאה להצילות? העלייה מבריאה להצילות זה להשיג בבריאה, זה צדיקים מאוד גדולים שמוסרים את הנפש לעבוד הקדוש ברוך הוא. בהצילות זה הקדוש ברוך הוא עובד את עצמו דרך הצדיק. זה נקרא שהשליח נכלל לגמרי במשליח. זה להפוך שניים לאחד, זה השגה, להפוך שתיים לאחד. בבריאה יש אחד דיבר השם באצילות, שתיים זו שמעתי בבריאה. מה זה שתיים זו שמעתי? שיש שתיים, יש את הקדוש ברוך הוא ויש אותי עובד את הקדוש ברוך הוא. זה בבריאה. בהשגת האצילות זה להפוך שתיים לאחד. זה ההשגה של אחדות שבעצם אנחנו עובדים איתו. כשעובדים הרבה על הכנעה, זה העבודה שבבריאה. זה עבודה של צדיקים, נכנעים הרבה לקדוש ברוך הוא. כשזוכים לעלות לתפילת דין, עולים על האצילות. למה? כי רק כמו שרשי אומר, איך אתה מתפלל בדין? איך אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? הגמרא בסנהדרין, על פנחס, איך אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? והרצו המלכה ישרת לדחות אותו, כי הם מעולם הבריאה והיצירה, הם לא משיגים עכשיו. מה הם לא השיגו אצל פנחס? שפנחס עשה דין עם הקדוש ברוך הוא, רב עם הקדוש ברוך הוא. מה הם לא השיגו שהם רצו להרוג אותו? בא הקדוש ברוך הוא אמר להם, הניחו לו, התפילה שלו הכי גבוהה, עוד לא הייתה כזאת תפילה, עד הגאולה התפילה שלו תפעל. מה הם לא השיגו? הם אמרו, פנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. אבל הם לא ידעו שפנחס היה כזה צדיק גדול, שבעצם הקדוש ברוך הוא רב עם הסמך מם דרך פנחס. שהוא רב, זה הקדוש ברוך הוא כביכול רב עם עצמו. זה הסוד עתיק הרב עם סוד הדין. הרחמים הכי גדולים רבו עם הדין. והכל זה היה הקדוש ברוך הוא בעצמו. לכן הקדוש ברוך הוא אמר להם, תניחו לו. בקנו את קנאתי, בדיוק. אז אני, זה הכל אני הייתי, זה קנאתי. וכל מה שהוא עשה, זה אני בעצמי עשיתי את המעשה הזה. אז זה נקרא לעלות מעולמות הפירוד לאחדות. מבריאה להצילות. משתיים לאחד. מי שאמר לי דבר מאוד יפה, אז זוהר הקדוש אומר שבשלוש המכות האחרונות, שהזכרנו את זה, אז משה עלה לשורש של כל העבודה, נכון? לקטר, להצילות, לביטול השלם. מה שהזוהר אומר שהוא פחד, אז אמר זה, שכל זה רואים, הרי איך הפרשה מתחילה? בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. אז הוא גילה לו, אמר לו, תראה, עכשיו אתה הולך לסוד, לברר את האחדות. אז בוא, זה בית א', אתה הולך עכשיו משתיים לאחד. אתה עולה מהפירוד, מעולם הבריאה להצילות. לכן, בו זה בריאה הצילות, שתיים אחד. אתה עולה מהפירוד אל האחדות. אנחנו רואים איזה יפה שיש בפרשה הזאת.